אני רוצה לחבר אלינו את דוקטור שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות. תודה רבה שאת מצטרפת אלינו בערב שישי. תודה שהזמנת. אני יודעת שאת עובדת קשה, אז את גם פה איתנו ביום שישי. תראי, אנחנו רוצים להתחיל עם הבשורה של החיסונים, ואני מתרשמת ממך שאת גם אישה ישירה, וגם אישה מאוד מפוקחת. ולכן אני רוצה לשמוע ממך, האם את אומרת לנו הערב, כן, בינואר, יש פה חיסונים שמשנים את התמונה. אנחנו לא יכולים להגיד את זה כרגע, ואני מאוד מתחברת למה שדניאל אמר. זה עוד מוקדם, אנחנו לא יודעים את התוצאות הסופיות של החיסונים האלה, עד כמה הם יעילים, טובים, בטוחים. יש ניסיונות מאוד ראשוניים, ואין מה לעשות, כשמפתחים חיסון, מפתחים אותו בדרך כלל במשך 3-5 שנים, יש פה תהליך שקרה בצורה מאוד מאוד מהירה, צריך להיות מאוד זהירים. אני חושבת שזה כן סימן לאופטימיות זהירה, אבל זהירה, לא הייתי בונה על זה כרגע שום דבר. כלומר, בחורף